חז"ל גילו לנו שהסיבה העיקרית לחורבן בית המקדש השני היה שנאת חינם. והרבה פעמים שואלים את השאלה, איך מתקנים את זה? כמובן שהתיקון זה אהבת חינם. אם שנאת חינם גרמה לחורבן, אהבת חינם תגרום לגאולה ולבניין בית המקדש השלישי שאנחנו מחכים לו. כיצד אנחנו מקיימים, שואלים הרבה פעמים את השאלה, איך אנחנו מקיימים הלכה למעשה את עניין חורבן, את עניין תיקון אהבת חינם? הלכה למעשה, אדם אומר, אני רוצה להתחזק באהבת חינם, איך אני מתחזק בזה? אומר רבנו דבר נפלא, בספר שיחות הר"ן, אומר רבנו, שלפעמים, למעשה, לכל אחד מאיתנו זה קורה, שמישהו שהוא מכיר, חבר, או מכר, או פחות, או יותר, הוא מצליח מאוד, ואנחנו לא כל כך מצליחים. זה קורה הרבה פעמים, זה יכול להיות גם בעניינים של רוחניות, שמישהו מצליח להתעלות מאוד בלימוד התורה או בעבודת השם, ואנחנו לא מצליחים כל כך. וגם בגשמיות, מישהו מצליח מאוד בפרנסה, ואנחנו לא כל כך מצליחים. אומר רבנו, אם אנחנו מסתכלים בעין טובה על מי שמצליח, ואנחנו שמחים בהצלחתו, וזה אחת העבודות הכי קשות שיש לנו, זה להתגבר על הקנאה. ברגע שאנחנו שמחים בהצלחתו, אומר רבנו דבר נפלא מאוד. על ידי זה אדם מתקן את אבון שנאת חינם. כי אין לך דרך, זה אחת הדרכים החזקות ביותר לתקן בתוכנו את אהבת חינם, כשאנחנו מתגברים על הקנאה שיש לנו, ולא רק שאנחנו לא מקנים, אלא נהפוך הוא. אנחנו רואים חבר שהוא מאוד מצליח ברוחניות, ברוך השם, הוא לומד, הוא מתפלל, קם מוקדם בבוקר, ואנחנו לא כך. אבל אנחנו שמחים שיש לקדוש ברוך הוא יהודי שעובד אותו בצורה כזאת. אם זוכים לתקן את מידת הקנאה, זוכים לתקן בשורש עמוק מאוד את האבון חורבן בית המקדש השני, שנאת חינם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.